פשוט הקהל הקדוש, נגיד ערב כמה דברים על פרשיות השבוע. פרשת ויתחנן, פרשת עקב. התורה הקדושה אומרת לנו, ואמרו, רק עם חכם ונבון, הגוי הגדול הזה. דהיינו עם ישראל, מאז ומעולם. התורה אומרת, ואמרו, רק עם חכם ונבון, הגוי הגדול הזה. דהיינו, עם ישראל תמיד הצטיין לאורך כל ההיסטוריה בחוכמה. בחוכמה שלו. גדולי ישראל, מאז ומעולם, היה להם ויכוחים עם כל מיני משכילים למיניהם, לאורך כל הדורות. וברוך השם, הקדוש ברוך הוא, ידוע, המוח היהודי. המוח היהודי זה למעלה מהכל. גדולי ישראל תמיד השיבו מנה אחת אפיים לכל מי שבא להתווכח איתם בעניינים של אמונה. זה מה שאומר פה הפסוק. רק עם חכם ונבון, הגוי הגדול הזה. היה גאון, רבי יעקב אבוחרה, זכר צדיק לברכה, היה מגדולי רבני טוניס. היה מגדולי הדור ממש. יום אחד, תמיד בדרך כלל היו מתווכחים איתו, היה שם איזה אחד, ראש המשכילים, רשע מרושע, אנטי דתי, כל הזמן מתווכח איתו בענייני אמונה. אז בזמנו זה היה יותר ויכוחים של אמונה. היום בימינו כבר לא מצוי כל כך הדברים הללו. היום זה יותר תאוות, אלא אם אני מכור הרבה. זה לא מתוך אידיאל. אנשים קשה להם כביכול לשמור את הדעת, רוצים להתנהג כמו בהמות, לחיות חיי הפקר, אז ככה פורקים עול. אבל אז זה היה מתוך אידיאל. היו כאלה, היו יושבים ולומדים תורה כדי להתנגח, כרדום לחפור בה. אותו משכיל, ראש המשכילים, תמיד היה מתווכח עם אותו רב בענייני אמונה. יום אחד הוא ראה את הרב ברחוב, אומר לו, כבוד הרב, אתה לא חושב שצריך לשנות קצת את התורה? צריך להתאים את התורה לדור שלנו? התורה ניתנה לפני אלפי שנה, התורה מיושנת, חס ושלום, עפה לפומה. אומר, מה, אבל מה, אנחנו צריכים אולי לשנות קצת, לעשות כמה תיקונים נדרשים לתורה, שיתתאים גם לדורנו. ככה הוא שואל את הרב, אותו ראש המשכילים. הרב אומר לו, תסלח לי, אני עכשיו לא יכול לענות לך. אני עכשיו ממהר לבית המרקחת. אומר לו, כבוד הרב, אתה ממהר לבית המרקחת, מה קרה? לא מרגיש טוב? אומר לו, כן, היום בבוקר הייתי אצל הפרופסור הגדול פה בעיר, הוא נתן לי מרשם של תרופות, ואני עכשיו הולך לרוקח, להתייעץ עם הרוקח, האם התרופות הללו מועילות או לא מועילות. אומר לו, כן, אומר לו אותו ראש המשכילים, כבוד הרב, אני לא מבין אותך. אתה הולך, היית היום בבוקר אצל פרופסור בינלאומי, נתן לך תרופות. אתה הולך שואל איזה רוקח, שבקושי אתמול התחיל לעבוד, אתה משווה רוקח לרופא, יש לך פה רופא גדול, נותן לך מרשם, אומר לך, זה התרופות. מה אתה שואל עכשיו, רוקח, האם התרופות האלה יועילו או לא יועילו? זה בכלל לא כוחות. אתה מעמיד לי את הרופא מול הרוקח, מי זה הרוקח ליד הרופא? אומר לו הרב, ישמעו אוזניך מה שפיך מדבר. אתה אומר שצריך לשמוע לפרופסור הגדול, הוא נתן את המרשם, ודאי, אתה צודק. מי זה הרוקח ליד הפרופסור? הוא אומר, התורה הקדושה, מי נתן לנו אותה? בורא העולמים, הקדוש ברוך הוא, מלכו של העולם, מלך מלכי המלכים. הוא נתן לנו את המרשם, התורה זה מרשם, איך להתנהג, איך לחיות. אז אתה רוצה שעכשיו, אתה, מי אתה בכלל שתשנה את התורה של ריבון העולמים? אתה כמו הרוקח ליד הרופא הגדול, כמו שאתה לבד הבנת לפני דקה, שלא שואלים רוקח כשיש לך מרשם מפרופסור, אז ודאי שכל וחומר, בן בנו של כל וחומר, שלא משנים חלילה קבוצו של יוד של התורה, שניתנה מבורא העולמים. הוא קיבל מנה אחת אפיים, יצא משם, הלך לביתו, אבל וחפוי ראש. יותר לא חזר, ראה שהרב ניצח אותו. זה תמיד היה חוכמה של גדולי ישראל. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה מדברו. היה נודע ביהודה גם כן, מה זה חוכמה? איך תמיד גדולי ישראל ידעו להתחמק מכל המצבים? הנודע ביהודה, גדול הדורות, רבי יחזקאל לנדו עליו השלום. יום אחד בא אליו, הרב היה גר בקומה שנייה, בא אליו איזה גוי, אלים. הוא אומר לו, כבוד הרב, אומרים עליך שאתה גאון וצדיק ואתה הרב של היהודים, בוא נראה אותך. אני רוצה עכשיו
תקפוץ למטה מהחלון, קומה שנייה, ולא יקרה לך כלום. בוא נראה אם אתה באמת תלמיד חכם אמיתי. אם לא, אני הורג אותך. היה אלים, גוי. אז הרב באותו רגע אמר לו, הבריק את ההברקה הזאת, אומר לו הרב, אומר לו, לקפוץ למטה, הרבה קפצו, זה לא כל כך, זה לא כל כך נס גדול, אני אעשה לך נס יותר גדול. אני ארד למטה, ואני אעלה למעלה, יצאו לי כנפיים, אני אכנס לתוך הבית שלי דרך החלון. ככה, אני אתרומם, אל על, מלמטה ללמעלה. אומר לו, כן, כבוד הרב, בוא, זה נכון, אתה צודק, זה יותר נס, בוא נעשה את זה. הרב ירד למטה, וברח, תהיינו, הרב, בחוכמה שלו, ניצל מציפורני אותו רשע, אותו גוי אלים. זה חכמי ישראל לאורך כל הדורות. זה מה שאומר הפסוק, והמאור רק עם חכם בנבון, הגוי הגדול הזה, חוכמה של גדולי ישראל. אחר כך בהמשך הפרשה, ושיננתם לבניך ודיברת בם. ככה התורה הקדושה אומרת, אומר רשי, מה זה בניך? אלו התלמידים. תלמידים קוראים בנים. כך אומר רשי. תלמידים קוראים בנים. דהיינו, אדם שיש לו תפקיד של מחנך, או לא דווקא תפקיד, בתוך הבית, דהיינו, יש לו ילדים, צריך לדעת לחנך אותם. אחד המנהלים סיפר, אומר, הוא הלך לפני שהוא נהיה מנהל, הוא הלך למורנו ורבנו, הרב בן ציון, אבא שאולו, על אבא שלום, ראש שיבת פורת יוסף. אמר לו, כבוד הרב, תן לי עצה, תן לי הכוונה, אני עכשיו הולך להיות מנהל תלמוד תורה, מה כבוד הרב מייעץ לי? הוא חשב שהרב בן ציון ניתן לו עכשיו חצי שעה הדרכה וכו' וכו'. הרב אמר לו, אני מברך אותך, משפט אחד, ארבע מילים, יהי רצון שתבין את נפש הילד. כך אמר לו הרב בן ציון. יהי רצון שתאמין את נפש הילד. דהיינו, כנס לתוך הראש של הילד. אתה לא יכול לדרוש מילד בן 12, מה שאתה דורש מילד בן 5, כן? בכן הזה הדרך. אמר, הוא אומר שכבר 30 שנה הוא מנהל, הוא רואה שזה המשפט, זה המשפט המנצח. תבין את נפש הילד. תמיד הוא אומר, לפני שהוא בא לעשות איזה צעד, להעניש תלמיד וכו', תמיד הוא, לנגד עיניו, המשפט שהרב בן ציון אמר לו, להבין את נפש הילד. כנס לתוך הראש של הילד ותבין. מתי שצריך להעניש, תעניש. מתי שלא צריך להעניש, צריך לוותר, תוותר, וכו' וכו'. זה אומר רשי, בניך אלו התלמידים. היה פעם בזמן הגאון, הרב גורדון בישיבת אלז, היה אחד, התארס, בחור מהישיבה, התארס. ברוך השם, מצא את בת זוגו, היה שמחת האירוסים, דיברו שם הרבנים, אחר כך החתן אמר, אני רוצה עכשיו לקום לדבר, לדרוש. לא בדי, החתן, מלך, כן, בוא, מה יש לך להגיד? החתן קם, דיבר, נתן דרשה, אומר, רבותיי, אני רוצה להודות בראש ובראשונה לבורא עולם שזיכה אותי לשידוך. דבר שני, רוצה להודות לשטחן, הוא שידך בינינו. אומר, דבר שלישי, האדם השלישי שאני רוצה להודות לו, זה למורה שלי בכיתה ה'. שהייתי ילד קטן, היה לי מורה בכיתה ה', אני מודה לו. כולם התפלאו מאוד. משתתפי השמחה אמרו, מה הוא רוצה עכשיו? זה עכשיו בן אדם בא להתחתן, שמחת האירוסים. אנחנו מבינים, מודה לבורא עולם, ודאי, בראש ובראשונה. מודה לשטחן, מובן. אבל מה הקשר שאתה עכשיו מודה למורה שלך בכיתה ה'? אז הוא ראה את התמיהה בעיני האנשים. הוא אומר, אני אסביר לכם. הוא אומר, יום אחד, אני אסביר לכם מה היה בהיסטוריה, שהייתי ילד בכיתה ה'. הוא אומר, היה אחד מהתלמידים אצלנו בכיתה, ההורים שלו קנו לו שעון, מאוד מאוד יפה, שעון יקר, שעון יקר מאוד. הוא בא אותו ילד לתלמוד תורה, לכיתה, הראה לכולם את השעון, כולם התלהבו, כל אחד רצה ללבוש את זה, והוא סס ושמח, אותו ילד. היה לו מזה הרבה כבוד והרבה תשומת לב. הוא אומר, אבל אני, עץ הרע התגבר עליי, היה כמה שניות שהוא יצא בדיוק בהפסקה, לקחתי את השעון הזה, הרמתי אותו, במינים אחרות, גנב את השעון. שמתי את זה אצלי בתיק. הילד חוזר, הוא רואה שהשעון לא נמצא. הוא רואה מאומה גדולה. איפה השעון? איפה השעון? התחיל לפקוט. ואני עמדתי כמו סתמים, כאילו לא מכיר, אני כאילו גם השתתפתי בחיפושים כביכול, למרות שאני בעצמי הגנב, הוא אומר. אבל הילד הזה לא שתק. הלך לרב, בכה לו. הרב אמר, אין מה לעשות. אנחנו חייבים עכשיו לתפוס את הגנב. כך אמר המלמד. הוא אומר, כולם יעמדו. ילבשו את הילקוט, ילבשו את התיק על הגב, וכולם עם הפנים לקיר יעמדו ככה. כולם עם הפנים לקיר. אני עושה עכשיו בדיקה, מחטט לכולם בהלקוטים לראות איפה השעון. אומר, אני לא ידעתי מה לעשות באותו רגע. השעון שלי באמת היה בהלקוט. להגיד שגנבתי, לא הייתי מסוגל להגיד שאני גנב. מצד שני, עוד דקה הוא תופס אותי. אמרתי, מה שיהיה, אני לא יודע. כל הכיתה היו עם הפנים לקיר,
והילקוטים עליהם, והרב מתחיל את הבדיקה. מתחיל ראובן, שמעון, לוי, יהודה, מתחיל לבדוק. אחד אחד, אומר, הרב הגיע אליי, כולו ירעדתי, ראיתי שהרב מחטט לי בתיק, מזווית העין הבחנתי שהרב לוקח את השעון, מכניס את זה אצלו לתיק, ושתק, המשיך הלאה אצל כל הכיתה. לא עשה מאומה, לא כלום, אותו מלמד. בסוף, אמר רבותיי, שבו במקומות, אמר לילדים, שבו במקומות, מוציא את השעון, אותו רב, אומר, הנה, מצאתי את השעון, אבל תדעו לכם, לא היה פה שום גנב בכיתה שלנו. בכיתה שלנו כולם צדיקים, כולם קדושים, כולם תאורים, תינוקות של בית רבן, אף אחד פה לא גנב. פשוט מאוד העץ הרע התגבר על אחד מהתלמידים פה, לכמה דקות, התגבר עליו, ואז הילד לרים את השעון לעצמו. אבל ודאי, הילד הזה הוא ילד מצוין, הוא ימשיך להיות ילד מצוין, ומהיום והלאה, היצר הטוב יתגבר עליו, לא היצר הרע. אני בטוח שהיצר הטוב יותר יתגבר עליו. זה היה מעידה חד פעמית. והוא לא אמר לאף אחד את השם שלי ולא כלום. הוא אומר, רבותיי, אני עכשיו מודה לו, מה שנשארתי בעולמה של תורה ולא פרקתי עול, אומר, זה בזכות אותו מלמד. אומר, בוא נתאר לעצמנו, אם המלמד, היה לו את ככה אהבת הניצוח, היה באותו רגע רואה את השעון, אומר, הנה הגנב. הוא אומר, היה מבייש אותי, מחרף אותי, מגדף אותי. הוא אומר, הייתי נותן בעיטה ועוזב את התלמוד תורה. אבל בזכות הסבלנות, בזכות החוכמה של אותו מלמד, בזכות זה נשארתי בעולמה של תורה, והנה היום אני לפניכם, ברוך השם, מגיע לספיחת הירוסים, בן תורה מושלם. הוא אומר, מפה, אתה רואה מה זה מפה, העניין הזה של חינוך. מה זה תפקיד של מחנך, כמה הוא דורש הרבה חוכמה בינה ודעת. זה מה שאומר פה רש"י הקדוש, בניך אלו תלמידיך. שנתם לבניך אלו התלמידים. צריך להתנהג לתלמידים כאילו הם הבנים שלו. לפעמים אם צריך לרדת לרמה של הילד, אפילו אבא בבית צריך לרדת לרמה. לדבר איתו בראש שלו. אתה לא יכול לדבר עם ילד בן 5 ברמה שלך שאתה בן אדם בן 40-50. צריך לרדת לדבר איתו לפי הרמה שלו. היה אחד מנהל תלמוד תורה בבני ברק, שברוך השם, תלמוד תורה, שמו הולך לפניו. כבר התמלא הבניין בתלמידים. הוא היה צריך לפתוח, לבנות עוד בניין. אבל מה, כסף מנענן, לא היה לו כסף. מאיפה עכשיו הוא עושה כסף לבניין? זה הוצאה של כמה מיליונים. ופה ושם, גישש, אולי יש עשירים, וחוץ לה, אמרו לו, תשמע, יש איזה עשיר שמעוניין לתרום לבניין. אבא שלו נפטר, אבא של אותו עשיר, והעשיר הזה מעוניין לתרום בניין. רק הוא לא יודע, יש הרבה קופצים, הרבה מנהלי מוסדות נמצאים שם, כל אחד מבקש שיתרום לו, שיתרום לו. אמרו, תנסה לדבר איתו. הוא ניסה לדבר איתו, זה לא היה פשוט בכלל, להגיע לאותו עשיר, כמה מזכירים צריכים לעבור עד שמגיעים אליו, רק בשביל להיפגש איתו ולהסביר לו, לא בשביל הבניין, רק בשביל להיפגש איתו זה קריאת ים סוף. הוא ניסה פה ושם להפעיל לאנשים, בסוף נכנס אליו, אמר לו, תשמע, אני צריך, תבוא, תעשה סיור אצלי בתלמוד תורה, ותראה, אנחנו צריכים בניין. הוא אומר, תשמע, אני אבוא עוד מעט לארץ, עוד חודשיים בקיץ, אני פה בארץ, אני אבוא, יש לי סיורים בכמה תלמודי תורה, וכמה ישיבות, ואני אחליט, אני אעשה סיורים, ולפי ראות עיניי, מה שהכי מתאים לי לתרום שמה, שמה אני אתרום. הוא שמח המנהל, אומר, לפחות יש לי סיכוי, כמה אחוזים. יש עוד כמה תלמודי תורה שמבקשים בישיבות, אבל נעשה את הסיור הזה. באמת, אותו יהודי הודיע, אני מגיע עוד שבועיים ביום פלוני, תלפן לאותו מנהל, אני מגיע, תתכונן, אני בא לעשות איתך סיור, נראה במה מדובר. טוב? הוא קצת עשה שיעורי בית, המנהל הזה היה חכם. אמר, הוא בדק, מה מושך את אותו תורם? ממה הוא מתלהב? הוא קצת בדק אצל אנשים המקורבים לאותו תורם, אמרו, הוא אוהב סדר וניקיון. התורם הזה אוהב סדר, אצלו זה בנפש שלו. הוא חס ושלום שלא יהיה איזה שום טיפת לכלוך על הרצפה, שום דבר, הכל יהיה מסודר. אמר, בסדר גמור. הלך, שכר אנשים, פועלים, שינקו את התלמוד תורה, שלא יישאר שום טיפת אבק על הרצפה, ביום שהוא מגיע, שהכל יהיה נוצץ. יזהיר את המלמדים גם. אמר, רבותיי, אני רוצה כיתות מסודרות. בשבועיים הקרובים תקפידו כל יום לנקות, שלא יהיה שום דבר על הרצפה, הכל יהיה מסודר. עשה תיקונים, בדק בית, חלונות, תריסים, שהכל יהיה ככה לפי אותו ראש של אותו תורם. היה לו איזה מלמד בעייתי שם, שתמיד היה אצלו בעיות בכיתה. הוא היה יותר מדי משתעשע עם הילדים, אותו מלמד. אותו הוא הזיל במיוחד, המנהל בא אליו שבוע לפני זה, הוא אומר לו, תשמע,
ביום שלישי מגיע התורם הגדול, אני רוצה שהכיתה שלך תהיה נקייה, מסודרת. אני יודע שאתה מועד לפורענות בעניינים האלה. תבטיח לי שהכיתה תהיה מסודרת. הוא אומר לו, בסדר גמור, אין שום בעיה. הגיע אותו יום, התורם הגיע, עושה איתו סיור, מלווה אותו ככה במסדרון, נכנס לכמה כיתות, ככה, אומר, הכיתה הזאת, ניכנס. הוא מסתכל, מתרשם, פתאום עוברים ליד אותה הכיתה הבעייתית, עם המלמד הבעייתי הזה, שומעים שם קולות, צרחות. המנהל רצה לקבור את עצמו באותו רגע. אמר, מה עכשיו, זה נותן לי צעקות, לא שמע בקולי, כולו היה מתרתח על אותו מלמד. איזה צעקות עכשיו אני שומע מעט הכיתה הזאת, מי יודע מה עכשיו, אני איבדתי את הבניין. ובדיוק, אז הוא ככה ניסה לדלג את ללכת הליכה מהירה, לדלג את הכיתה הזאת. אבל התורם אומר, לא, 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 בוא ניכנס בקשה לכיתה הזאת, אני שומע פורש, ניכנס לשם. אמר, וואו, טוב, אם הוא מנסה, אני כבר לא, אין לה ניווח, גמרנו. פתחו את הדלת, חשכו לו העיניים לאותו מנהל. הוא רואה את כל הילדים על הרצפה עם כיסאות הפוכים, והמלמד בעצמו גם כן הופך את הכיסא שלו, וצוחק איתם, עושים כאילו רכבת, כל הילדים על הרכבת, כיסאות הפוכים על הרצפה, והוא כאילו מנהיג את הרכבת, אותו מלמד. ורש, בלגן, הילדים צועקים. אמר, זהו, אני באותו רגע הוא התמנה בזעם על המלמד, הוא לא יראה את זה, המנהל, לא יראה את זה, ליד התורם, חייך, הכל, אבל הוא ידע שגמרנו, הוא איבד את הבניין, אין על מה לדבר. כיתה הפוכה, הכל צרחות, בלגן. טוב, המנהל בא אליו, אמר לו, אין בעיה, אני אהיה בקשר בחודש הקרוב, אני אקבל את ההחלטה שלי, אני אעדכן אתכם, אם אני, מה אני אחליט. טוב, התורם הזה הלך לביתו לחיים טובים ולשלום. מיד זינק המנהל לכיתה של אותו מלמד, מלמד צורר, אמר לו, בוא אליי למשרד. שטף אותו בצעקות, אמר לו, פיתורים, לא עוד חודש, לא סוף השנה, מחר בבוקר, אני לא רוצה לראות את הפנים שלך יותר בתלמוד תורה. ממחר בבוקר אתה כבר לא מגיע. הרסת לי את הבניין פה, תדע לך. אני, היה לי פה כמה אחוזים טובים שאני מקבל בניין מאותו תורם, בגלל הבלגן שעשית. ואני הזהרתי אותך, אתה זוכר שהזהרתי אותך שבוע לפני? אמרתי, אני רוצה כיתה נקייה, כיתה מסודרת. אתה ככה באת בשעת הביקור של אותו תורם. כל הילדים היו על הרצפה, מה זה? לא רוצה לראות את הפנים שלך יותר, אתה מפוטר. הוא אומר, טוב, ניסה להתנצל, ככה להתנצל. הוא אומר, לא רוצה לשמוע אותך בכלל, לך מפה, לא רוצה לראות את הפנים שלך. הוא מסכן באמת, למחרת כבר לא הגיע. אמר, אני לא הגיע למקום שאני לא רצוי שם. הלך אותו מלמד בפחי נפש, חזר לביתו. אחרי חודש, המנהל יושב במשרד, מקבל טלפון. מי זה? טלפון מאמריקה. מדבר את המזכירה של אותו תורם. התורם רוצה לדבר איתך. הוא לוקח את הטלפון, אומר לו, שלום עליכם, אתה זוכר אותי? אומר לו, בטח, איך אפשר לשכוח אותך? אני התורם. אומר, אני עשיתי סיור בארץ ישראל, הייתי בהרבה ישיבות, בהרבה תלמודי תורה, אבל החלטתי בעזרת השם שאני נותן לך את הבניין, אתה תקבל את הבניין. לעין משמת האבא, אתה תקבל את הבניין. הוא התלהב, אומר, תודה רבה, תודה רבה. אומר לו, כן, מצידי, תביא לי כבר הצעת מחיר מקבלן, מצידי שהטרקטורים יהיו בשטח כבר, מי עוד יום יומיים כבר מעביר לך את הכסף, תביא לי הצעת מחיר, הכל בסדר גמור. אני מאוד התלהבתי מהסיור אצלך בתלמוד תורה. ואומר לו התורם, אגב, אתה יודע מה הכריע אצלי את הכף לתרום דווקא לך? הייתי בהרבה תלמודי תורה, למה החלטתי לתרום דווקא לתלמוד תורה שלך? אומר, אתה זוכר את אותה כיתה שהיה שם בלגן? המלמד השתעשע עם הילדים. אומר, אני ראיתי את זה בצורה מאוד מאוד חיובית. אמרתי, איזה מלמדים טובים יש אצלכם בתלמוד תורה? יורדים לעם, יורדים לראש של התלמידים. המלמד הזה ישב על הרצפה עם התלמידים. ילדים בני 5, טוב מאוד, נתן להם קצת פורקן, להתפרק. להרגיש שעכשיו ברכבת, אומר, תדע לך, זה הכריע את הכף. ראיתי שאתם מבינים את נפש הילד, יורדים לראש של התלמידים, בזכות זה אני נותן לך עכשיו בניין. הוא אמר, איזה יופי, אני מקבל את הבניין בזכות ההוא, תלפן למלמד ההוא, אומר לו, תחזור, תחזור, בוא, אני מתנצל, ממש, ביקש מחילה, סליחה, הכפרה, מסתם שגם נתן לו אחוזים. החזיר אותו, ו... הכל בא על מקומו בשלום. להראות לך מה זה העניין הזה, להבין את נפש הילד. בניך, אלו תלמידיך. אז זה מה שאומרת התורה הקדושה. אחר כך, בהמשך הפרשה, התורה אומרת, לא תוסיפו על הדבר אשר אנוכי מצווה אתכם, ולא תגרו ממנו. דהיינו, התורה הקדושה מזהירה אותנו, יש איסור בל תוסיף. אדם לא יכול להתחכם ולהגיד,
נכון, יש 613 מצוות, אני רוצה להוסיף עוד מצווה, אסור לו. זה נקרא בל תוסיף. מעידך, יש גם בל תגרע. אומרת התורה, אסור לגרוע. למשל, אדם אומר, אני עושה את כל המצוות, שומר שבת, הכל, כשרות, אבל נגיד, תפילין, לא רוצה להניח. עושה X על המצוות תפילין. שם מרחם, אדם כזה עובר, בל תגרע. אז דיינו, אסור גם להוסיף וגם לגרוע. שואל המגיד מדוב נעלה ושלום, אומר, מילא, אני מבין את האיסור הזה לגרוע. לגרוע, ודאי זה חמור מאוד. אתה גורע מצוות, אז ודאי שזה איסור. אתה לא מניח תפילין, אתה אומר, אני מקיים את כל התורה חוץ מתפילין. שם ישמור, זה בל תגרע. אבל אומר המגיד מדוב, אני לכאורה, להוסיף, מה הבעיה? בן אדם מוסיף. מה זה בל תוסיף, דוגמה? אדם לוקח, ישראל רוצה לעלות לדוכן. זה בל תוסיף, אתה לא כהן. בל תוסיף, מה הבעיה? כל מיני הוספות, רוצה לקחת חמש מינים בסוכות. במקום רק לולב, ערבה, אתרוג והדס, רוצה לקחת גם לימון. זה בל תוסיף, מה הבעיה כל כך? לכאורה, שואל המגיד מדונה, אומר, בל תגרע, זה ודאי חמור מאוד, אבל בל תוסיף, מה הבעיה? אז הוא כדרכו בקודש, ממשיל את זה, אומר, תראו, אצל פי משל. אומר, היה אדם אחד, עבר דירה. הגיע על הבית החדש. רצה להשתקם, להשתקן שם. בא לשכן, אומר לו, תראה, אני עוד לא פתחתי את המזוודות, את הארגזים, אפשר לי בבקשה לשאול ממך, תשאיל לי בבקשה כוס. אומר לו, בשמחה רבה. אתה השכן החדש שלי, ברוך הבא, כן, קח כוס, קח בהשאלה. אחרי יומיים הוא בא, מחזיר לו את הכוס, ועוד כוסית אחת קטנה. אומר לו, מה זה הכוס הזאת? מה זה הכוסית הקטנה? אומר לו, הכוס הזאת שהבאת לי הייתה בהיריון, היא הולידה, היא ילדה, כוס קטנה, הנה זה בשבילך, זה שלך. אין שום בעיה, קח את זה. שמח. אחר כך למחרת, אומר לו, אני צריך כף גדולה לערבב את המרק, יש לך כף? אמר לו, כן, אין שום בעיה, רץ. אמר, כן, אני אתן לו, כף. אחרי יומיים חוזה, נותן לו את הכף, ועוד כפית קטנה. אמר, מה זה הכפית הקטנה? אומר לו, הכף הגדולה הייתה בהיריון, ילדה, הולידה, כפית קטנה, זה גם שלך. צויין, שמח, אומר, זה שכן טוב. טוב לעשות איתו עסקים. ביום השלישי הוא בא אליו, אומר לו, יש לך אולי, אני עכשיו היום עושה חנוכת בית עם המשפחה, יש לי משפחה מאוד מכובדת, אני צריך את הנברשת שלך, יש פה נברשת מזהב טהור, תן לי את זה רק להשאלה לאותו אירוע, לחנוכת בית, אני אחזיר לך. הוא אומר בלב שלו, איזה יופי, מצוין. אני אתן את הנברשת מזהב טהור, יחזיר לי נברשת. קטנה, מצוין. נתנו את הנברשת, בשמחה רבה, אומר לו, כן, תמיד תבוא, מה שתרצה, הדלת פתוחה, אין בעיה. נתנו את הנברשת. הוא לא מגיע, יום, יומיים. אחרי שבוע יורד אליו, אומר לו, תשמע, איפה הנברשת? מה זה? איפה הנברשת? הבאתי לך נברשת בהשאלה, למה לא החזרת לי? אומר לו, אל תשאל, הנברשת הזאת מתה. אומר לו, על מי אתה בא לצחוק? ממתי נברשת מתה? מה זה הדברים האלה? אומר לו, מה? ממתי כף מולידה? ממתי כוס מוליד? כמו שהבנת שכוס יכול להוליד וכף יכולה להוליד, תאמין גם כן שנברשת יכולה למות. אומר המגיד מדובנה, זה המשל, מה הנמשל? אדם שחס ושלום מגרע, מוסיף על התורה, מוסיף עוד מצוות, זה מראה שהתורה גם יכולה להוליד עוד מצוות, זה מסוכן. אדם שכבר חושב שהתורה יכולה להוליד עוד מצוות, אז מחר מחרתיים יכול להגיד גם שהתורה חס ושלום מוחק מצוות, בל תגרע. זה הסכנה פה. לכן אסור אפילו להוסיף. דהיינו, אל תוסיף, פן תגרע, זה הכוונה. אם תתחיל להוסיף עם המצוות, תתחיל לשחק עם התורה, אז חס ושלום, זה יוביל אותך גם כן למחוק מצוות. לכן, לא מדובשך ולא מוקצך. אל תוסיף ואל תגרע. זה הכוונה בפסוק של האיסור הזה, בל תגרע, ומזה ידך בל תוסיף. אחר כך, בעשרת הדיברות אנחנו קראנו, שמור את יום השבת לקדשו. דהיינו, הגמרא אומרת, מתנה טובה יש לי בית גנזי ושבת שמה. לך ועוד ים לישראל. זה גמרא במסכת שבת דף י', כך הגמרא אומרת. שבת נקראת מתנה. צריכים הרבה להתחזק בשמירת השבת. השבת נתונה למשיסה בכל מיני ערים, אולי פה בירושלים זה פחות מורגש, אבל כל מיני ערים בארץ, שם מרחם, פתיחת חנויות בשבת, ויש מלחמה קשה עם השבת. כל מיני אנשים שלא מבינים, מסכנים, בחשיכה התהלכו, הסתרה האחרה גוברת בעניין הזה של השבת, ומה אנחנו יכולים לעשות? לזרוק אבנים, זה לא, אף פעם לא ראינו אדם שבא ואומר, אני רוצה לסור בתשובה למה, כי זרקו עליי אבנים וצעקו עליי שבס. זה לא פתרון.
זה מוקצה גם, מי שזורק אבנים בשבת עובר איסור, מוקצה בשבת. אי אפשר לזרוק אבנים בשבת. לא ראינו שאדם חזר בתשובה בגלל שזרקו עליו אבנים. מה שאנחנו כן יכולים להתחזק, לשמור את השבת. ברגע שבן אדם לומד הלכות שבת, ומדקדק יותר בהלכות שבת, זה כמובן משפיע כל ישראל ערבים זה לזה. הגאון רבי ראובן קרילינשטיין, עליו השלום, ידוע, הוא היה מגיד משרים. הוא היה חולה דיאליזה, כידוע. הוא מספר, 3 פעמים בשבוע, היה הולך לבית חולים, מתחבר למכונה שמה, לעשות דיאליזה. הוא אומר, זה חדר גדול, יש שם בין 10 ל-15 אנשים, ובדרך כלל זה אותם אנשים, פחות או יותר זה אותם אנשים מדי שבוע, 3 פעמים בשבוע. הוא אומר שיום אחד הוא מגיע לטיפולים שם, הוא מספר שבאמצע הטיפול באה האחות שם של הבית חולים, האחות הגיעה עם בקבוק יין ביד וגם דרך המזונות. חיבדה את אלה שנמצאים שם, החולים, אמרה, אני, היום יש לי יום הולדת, היא כבר מכירה אותם. תתנו, תתכבדו. מזגה לכל אחד כוסית יין, וגם קצת מזונות. הוא אומר שהמשגיח של הבית חולים, המשגיח כשרות של הבית חולים, היה שם באותו רגע, זה גם חיבדה אותו. אמר לו, בוא תשתה. מזגה לו כוס יין, וגם נתנה לו לאכול את המזונות. הוא בערך בורא מיני מזונות ואכל. אבל בכוס יין הוא לא רצה לגוע. לא רצה לי, אמר, אני קשה לי עכשיו לשתות יין, קשה לי, קשה לי. אמר לו, כוסית קטנה, זה כלום. לא, לא, קשה לי. קם אחד מהחולים שם, אמר, אתם לא מתביישים, אתם הדתיים? הוא היה, החולה הזה היה שנה ופירש, זה הכי גרוע. הוא היה פעם בחור ישיבה, ונהיה כופר, שם מרחם, שנה ופירש קשה מכולם, זה הכי גרוע. מתוך אידיאל, יש כאלה מסכנים, ירדו מהפסים, טוב, מסכנים, השם יחזיר אותם מתשובה. תאבות. אבל מה? זה היה מתוך אידיאל, היה כופר. אמר, אתם יודעים למה המשגיח הזה? לא לקח את היין, בגלל שאת מחללת שבת. הוא אומר לאחות, את מחללת שבת, ואצל הדתיים האלה, יש דין שמי שמחלל שבת, היין שלו זה יין נסך. וכולם אמרו, ככה הדתיים, לא מתביישים? כולם עשו ככה, פרצוף כזה, אמרו, איך הדתיים האלה? אומר הרב קרינשטיין, אני ישבתי שם עם המכונה, רציתי לענות להם, היה לי מה לענות להם, אבל היה לו מתק שפתיים, ידע, הוא אומר, אבל הייתי מחובר למכונה, לא יכלתי לדבר בו. הייתי, הוא אומר, הוא היה מאוד חלש באותו רגע, לא יכל לענות להם. כאב לו מאוד שכולם ככה ביזו את היהדות. הוא אומר, אבל מה, לא ביטעתי. הוא אומר, שבוע הבא, הלכתי, זה אותם אנשים, הלכתי, דפקתי על השולחן לפני הטיפול, אמרתי, רבותיי, אתם זוכרים, היה פה שבוע שעבר, כולם התעצבנתם, דתיים, דתיים, אני רוצה להסביר לכם, לספר לכם סיפור. לא הרבה זמן, 2 דקות תנו לי, לפני הטיפול, אני אספר לכם סיפור. אמרו לו, מצוין, אין בעיה, צפה. מה בפיך? הוא אומר, פעם אחת, היו חתן וכלה. היה נהוג שבשעת האירוסים, החתן נותן לכלה שעון מזהב. בסדר גמור. הלך החתן, חודש לפני האירוסים כבר התכונן, הלך עם אמא שלו, עם החיות שלו, לחנות של השעונים, אומר, אני רוצה לקנות שעון זהב לכלה. הביא את אמא שלו ואת החיות שלו לבחור את השעון. הוא אומר, הוא מגיע לחנות. בא לחנות, מציע לו, אומר, תשמע, יש פה שעון, $500, $600. הוא אומר, לא, אני רוצה את הכי יקר. כמה הכי יקר? $1,200. הבחור אומר, לא, זה לא מספיק לי. $1,200? בשביל קלה כזאת, אני כל כך רוצה ומחבב את הקלה הזאת, וכל כך שמח שהתארסתי איתה, קלה כזאת, אני רוצה אפילו בסכום יותר גדול. אמר לו, תשמע, סכומים כאלה, אני לא מחזיק פה, אבל יש לי קטלוגים. יש קטלוג מפואר צבעוני, אני יכול להראות לך בקטלוג שעונים ברמה יותר גבוהה. הוא מסתכל מעין מעין, אמר לו, אני רוצה את השעון הזה. משובץ אבנים טובים, אבנים טובות, מרגליות, זהב. אמר לו, אבל כמה זה עולה? אמר לו, זה $5,000, זה צריך לבוא בהזמנה מיוחדת. $5,000, אומר החתן, אין בעיה, תזמין לי. אמא שלו מיד אומרת, מה קרה לך? מאיפה תביא לך? איפה יש לי $5,000? אמר לה, אמא, בשביל קלה כזאת אני מוכן, אני אעבוד שעות נוספות. אני אלך לעבוד לילה ויום, בשביל קלה כזאת אני מוכן. גם $5,000 אני אשקיע. אומר, טוב, זה צריך להגיע מתל אביב, עוד שבוע, תבוא עוד שבוע, תקח את השעון. הגיע עוד שבוע, נתן, תבינו תקילין, $5,000, קיבל את השעון. ממש, קלה כזאת, היא שווה את ה-$5,000 האלה, אני אתן לה את השעון בשעת האירוסים. הוא התרגש מאוד לקראת האירוסים, עטף לה את זה בצלופנים, עטיפות, עשה מזה טקס שלם. לקראת סוף האירוסים, אמרו, עכשיו החתן יגיש לקלה את המתנה. הוא מאוד התרגש.
שעון שהוא השקיע בו כל כך הרבה, מאוד התרגש, בא, מסר לה את החבילה הזאת, וכולם ככה בציפייה, כל המשתתפים באירוסים, מסתכלים, רוצים לראות, מה הוא הביא בחכתו, איזה שעון. היא פותחת צלופן, עוד צלופן, עוד צלופן, עוד חפיסה, עד שבסוף מגיעה לשעון. רואה את השעון, אומרת, נעקם את האף, אומר, מה זה? איזה זבלה הבאת לי? זרקה את זה ברצפה, דרכה על השעון, הקלה הזאת. מה זה הזבל הזה שהבאת לי? אומר להם הרב, שם על האנשים בבית חולים, מה אתם אומרים צריך לעשות לקלה כזאת? כולם אמרו, צריך לגלגל אותה מכל המדרגות, לזרוק אותה. קלה כזאת, צריך לפטר אותה במקום, שלא יתחתן עם קלה כזאת. גם אם זה לא מצא חן בעיניה, אבל למה לבזות? למה לזרוק על הרצפה? למה לדרוך על השעון? הוא השקיע פה כל כך הרבה. כולם אמרו, זה שעון מיוחד. רק את לא מצא חן בעינייך, אז תגידו אחר כך בארבע עיניים, אני רוצה להחליף את השעון. בסדר גמור. אבל ככה להגיד שזה זבל, לזרוק, זה לא התנהגות. התנהגות נמזית ביותר. צריך לפטר קלה כזאת. כולם הסכימו איתו. אמר להם, אתם מסכימים, נכון? צריך לפטר את הקלה הזאת. אומר, יבוא לכם עכשיו גמרא. הגמרא במסכת שבת דף י' אומרת, שהקדוש ברוך הוא, מלך מלכי המלכים אומר למשה רבנו, יש לי מתנה טובה, מתנה טובה, יש לי בבית גנזי ושבת שמה. דהיינו, יש לי מתנה שמונחת איפה? לא רק בעולם העליון סתם, בבית גנזי, באוצר של ריבונו של עולם. ואני מבקש לתנה לישראל, לך ועוד ים. ככה אומרת הגמרא. זאת אומרת שהגמרא מגדירה את השבת הקדושה בתור מתנה שהקדוש ברוך הוא נתן, לקח אותה, שלף אותה מתוך אוצר של הקדוש ברוך הוא ונתן את זה לעם ישראל. זה המתנה הכי גדולה שיש לנו שקיבלנו מהקדוש ברוך הוא. מי שמחלל שבת יותר גרוע מאותה קלה שדרכה על השעון. אתה לוקח את המתנה של ריבון העולמים, אתה מבזה אותה, נוסע בשבת, זה כאילו חס ושלום בועט באמת מלך מלכי המלכים. הוא נותן לך מתנה הכי טובה שהיה לו בית גנזיו, אתה בועט בה, מחלל שבת. אתם מבינים עכשיו למה אסור לשתות יין של מחלל שבת? ואז כולם אמרו, צודק, צודק. הוא ראה את המבטים שלהם, הרב הזה צודק, יאיר לנו את העיניים. אמר, עכשיו אני מבקש ממכם, תתחילו לשמור שבת. הוא אומר שחלק מהם באמת השתכנעו, עד כדי כך, להראות לך מה זה השבת הקדושה. מתנה טובה יש לי בבית גנזי ושבת שמה. לכן, אנחנו צריכים להתחזק מאוד, כמו שאמרנו, שהשבת בסכנה, בכל מיני ערים בארץ, רומסים את השבת, דורכים על השבת, אין לנו להישען, אלא על אבינו שבשמיים. מה יש לנו לעשות? להתחזק בשמירת השבת. הרבי יונתן אייבשיץ אומר שמי שלא לומד הלכות שבת, פשוט לא ברור לו שיקשל חס וחלילה באיסורי שבת. אדם יושב בשבת ושר כי ישמר השבת אל ישמרני, ובאותו רגע עושה איסור בורר. בפה שלו אומר כי ישמרה שבת, ובידיים שלו עושה חס ושלום חילול שבת. דברים קטנים של מוקצה, דברים של בורר, איסורים שאדם דש בעקביו. לכן כמה אנחנו צריכים להתחזק בעניין הזה של שמירת השבת. בפרשת עקב כתוב, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך, כי אם ליראה. דהיינו, הסבירו את זה, מה זה כי אם ליראה. הגמרא בגיטין אומרת, בגיטין דף נ"ו, הגמרא מספרת, מרתה בת ביתוס, הייתה עשירת ירושלים, ככה הגמרא מגדירה אותה, עשירת ירושלים. דהיינו, היא קיבלה תואר עשירת ירושלים, הכי עשירה. היה לה כסף כמו חול. מספרת הגמרא שבשעת החורבן היא שלחה את העבד שלה לקנות לה סולת. היא הייתה רגילה, היא הייתה מהאליטות, לא אוכלת סתם קמח רגיל. סולת נקייה. שלחה את העבד שלה, לך תביא לי סולת. הלך העבד, אז היה מצור, היה כבר זמן של השם הרחם פורענות, לא, כמעט לא היה אפשר להשיג אוכל. לך תביא לי סולת. הלך, ראה בחנות של הלחמים שם, ראה אין סולת, יש רק קמח. קמח חיתים. הוא חזר אליה, אמר, גברת, אין סולת, יש רק קמח. אמר לו, רוץ, תביא לפחות קמח שיהיה, תביא, קמח, שפני שיגמר. הוא בא לשם, כבר הקמח נגמר. מה היה שם? רק קמח שעורים, מאכל שעורים, זה לא, אבל גם טוב, עדיף מכלום. אבל מה, הוא טיפש, אז זה לא הביא. חוזר אליה, אומר לה, גברתי, אין קמח חיטים, יש רק קמח שעורים. אמר לו, תביא, לפחות את זה תביא, רוץ. הלך לשם, גם קמח שעורים כבר נגמר. זהו, לא היה אפשר להשיג בכל ירושלים קמח, לא היה למה לאכול. יצא החוצה ורגליה התענפו בגללים של בהמה, ויש אומרים בגרגות של רבי צדוק, ומתה. מתה מתוך רעב. דהיינו, אותה אישה שהייתה עשירת ירושלים מתה מתוך רעב. השם ירחם, השם ישמור ויציל.
שואלים בעלי המוסר, מה הגמרא רוצה בה להשמיע לנו במעשה הזה? מה העניין בזה? שהעבד הזה טיפש? שהיא רוצה לפטר אותו? מה העניין בזה? אומרים רבותינו בעלי המוסר, אדם שחס ושלום נכשל בעבירות, הוא חושב, אני כבר נכשלתי, אין לי סיכוי, אני מתייאש, אז אני עושה כבר עוד עבירה. אדם נכשל למשל בשמירת העיניים, נכשל עוד פעם ועוד פעם, אז אחר כך, כשמגיע לידי ניסיון, אומר, כבר אני בן כה, כולי מלא אבונות, מלא פגמים, אני אפגום עוד פעם, חס ושלום. זה טעות מרה ונוראה שיש לאנשים. אנשים חושבים שאם חס ושלום הם חטאו, אז גמרנו כבר פושעים, ואפשר לחטוא עוד פעם. זה טעות מרה ונוראה. דהיינו, צריך לנצל, עכשיו אתה יכול להתגבר, תתגבר. מה שהיה אתמול, מה שהיה שלשום, בסדר, הקדוש ברוך הוא, תעשה תשובה על זה. הקדוש ברוך הוא יסלח לך. וזה יכול לתקן, בדיוק. אז בזה יכול לתקן. אסור להתייאש, אדם לא יתייאש מעצמו. חס וחלילה שאדם יגיע לידי ייאוש. גם אם הוא מלא הבנות, כל מה שאפשר לנצל, לנצל. אומרים בעלי המוסר, זה מה שהגמרא באה ללמד אותנו. אותו עבד, מה הייתה הטעות שלו? יש לך עכשיו סולת, אין פה. בסדר? אז למה אתה כבר מתייאש? וחוזר הביתה ואומר אין סולת. תנצל, יש לו פחות קמח חיטים, קח קמח חיטים. זו הייתה הטעות של אותו עבד, של אותה אישה, של מרתה ביתוס. הוא לא ראה לנכון שצריך לנצל את מה שנצל באותו רגע. אז הוא אומר, ניקח את זה לרוחניות. אדם שחס ושלום מתייאש מעצמו, זה טעות מרה ונוראה. לכן, העניין הזה, כמה שבן אדם חס ושלום לפעמים יודע שיש מאחריו שק של אבונות, לא יתייאש, לא יוסיף עוד להכביד את השק עם עוד אבונות. היה גאון, הרב שח, עליו השלום, לפני 30 שנה, משהו כזה, היה לו גידול בראש, בר מינן. ואז כולם התפעלו בישיבות, לרפואתו, הוא היה מושפז, הוא עבר ניתוח קשה מאוד להוצאת הגידול. הייתה אחת, אחות שמה, בבית חולים, שטיפלה בו במסירות נפש. ממש, למעלה ממה שהייתה צריכה. כל רגע, הרב, מה אתה צריך? מה חסר לך? מה לשתות? מה לאכול? ממש לא משה מהרב שח. ממש, כל הזמן, הייתה איתו, מה אתה צריך? עזרה לו ממש בצורה נפלאה ביותר. ידע שזה אדם גדול. כמה שהיא לא הייתה שומרת תורה מצוות. הייתה חילוניה גמורה, אבל בכל זאת, ראתה פה דמות, והשקיע בו ממש כל רגע, לא זזה. אחר כך גם שהוא השתחרר, ליוותה אותו, סחבה לו את הדברים עד המונית. הרב שח, לפני שנפרד ממנה, שהוא חזר לבית, אמר לה, אני חייב אלייך הכרת הטוב. את טיפלת בי במסירות למעלה ממה שנדרש ממך. אני חייב לך הכרת הטוב. איזה טובה אני יכול להכיר לך, להביא לך? תשמעי טוב, אני ראיתי שאת מעשנת. את מעשנת בכמויות. תדעי לך. הרופאים אומרים שהאישון מזיק לבריאות. ממש, זה גדול מאוד. אני מבקש ממך, הכרת הטוב אלייך, שתבטיחי לי שאת יותר לא מעשנת. לא מעשנת. אמר לו כבוד הרב, אני מבטיחה. נתן לה רבע שעה דיבורים ורופאים וזה, נתן לה הרצאה רבע שעה על הסכנה שבאישון. אמרה לו, כבוד הרב, אם אתה מבקש, אני מכבד את הבקשה שלך. אני יותר לא יעשן. טוב, אני חזר לבית. אחר כך. תלמידים שאלו אותו, הרב, מה הולך פה? למה ביקשת בקשה משמונה כזו? תפסיקי לעשן, מה קורה? תסביר לנו, תראה לי ונמוד אנחנו צריכים. אתה יודע מה שאתה מבקש. מה זה הבקשה? זה קצת משמונה. הרב שח מבקש מבן אדם, תפסיק לעשן, מה העניין בזה? אמרה להם, הרב שח פשוט מאוד. אני יודע שהיא מחללת שבת. ידעת, אם עכשיו אני אגיד לה לשמור שבת, היא לא תקבל את הדברים. תגיד, עוד פעם הדתיים האלה התחילו, עוד פעם הרבנים. ידעתי שאין מה לדבר. חקרתי עליה, ראיתי שהיא ממש כופרת, לא, אין מי לדבר. אז לפחות באתי אליה מצד הבריאות. אמרתי, אל תעשני, כללית, לא רק בשבת, גם ביום חול, תפסיקי לעשן, זה לא בריא. מה הרווחתי בזה? הרווחתי פחות 10 סיגריות בשבת. זה הכרת הטוב שאני יכול לעשות לה. כמה שהיא תחלל שבת ותמשיך, אבל מנעתי ממנה 10 פעמים ביום עברה, וכל נשיפה זה עוד עברה ועוד עברה, מאות פעמים של עברה ביום השבת, שנים על גבי שנים מנעתי מהאישה הזאת. אין לך הכרת הטוב יותר גדולה מזו. אמרו לתלמידים, איזה יופי, איזה מבט, איזה השקפה נכונה עכשיו נתת לנו. דיינו, זה אותו מה שדיברנו. אדם שאפילו קופה של שרצים מאחריו, לא יוסיף עוד אבון ועוד אבון. מה שאתה יכול לתפוס, תתפוס. הרב שח באותו רגע ראה שיכולה לתפוס את העניין הזה של חילול שבת, בעניין הזה שהוא בא אליה מצד הבריאות, בעקיפין, הנה הרוויח, למרות שהיא תמשיך לחלל שבת. ותמשיך לא לאכול כשר, אבל לפחות הציל אותה מהעניין הזה של סיגריות בשבת. לכן, זה העניין הזה. מה השם אלוקיך שואל מעמך,
כי אם ליראה, לפי העניין, לפי המהלך הזה, זה יהיה הכוונה של הפסוק. מה השם אלוקיך שואל מעמך? כי אם ליראה, אפילו דבר קטן נראה לך, כי אם ליראה, אפילו יראת שמיים, עוד מעשה קטן, עוד מצווה קטנה, עוד התגברות קטנה, זה כבר עולם ומלואו. זה העניין. אבל מה, שואלים בעלי המוסר, איך התורה מתנסחת פה? ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך? כי אם ליראה. דהיינו, מה השם אלוקיך שואל מעמך? לשון שאלה. אחר כך התורה משיבה, כי אם ליראה. שואלים, למה התורה עושה את זה בלשון שאלה ותשובה? תגיד פשוט, השם אלוקיך שואל מעמך? ליראה. למה אתה צריך לעשות שאלה? מה השם אלוקיך שואל מעמך? תשובה, כי אם ליראה. תגיד, השם אלוקיך שואל מעמך? כי ליראה. למה שאלה ותשובה? אומרים לבעלי המוסר, אדם, השגרה עושה את שלה. אדם כל יום מניח תפילין, כל יום מתעטף בציצית, כל יום עושה מצוות. נגיד, בפעם הראשונה מתלהבים מאוד. ילד בר מצווה מניח תפילין, הוא מתרגש. או אנחנו בעצמנו, אנשים מבוגרים, לוקחים לולב, אתרוג, פעם בשנה, בסוכות, איך מתלהבים, ברכים, שהחיינו, אתה רואה את כולם, ברכים. אתה לא רואה את אותה התלהבות בהנחת תפילין, שזה גם מצוות דאורייתא, לא פחות מלולב. כן? מניחים תפילין, השגרה עושה את שלה. אבל איך עושים שהשגרה לא תקה בנו? על ידי שבן אדם מתבונן בכל צעד שהוא עושה, מה השם רוצה מאיתי בצעד הזה? אתה בא להניח תפילין, אתה אומר, מה השם רוצה ממני? זכר ליציאת מצרים וכו' וכו', לשעבד את הלב והמוח לקדוש ברוך הוא. ברגע שאתה עושה חושבים, אפילו כמה שניות, זה כבר המצווה הזאת בליגה אחרת לגמרי. אתה בא עכשיו, מברך על הכוס הזה שהכל נהיה מתברר, מה השם רוצה ממני? ברכה? אז כבר אוטומט. אם כבר חשבת לפני זה, אז הברכה תהיה בצורה אחרת. ההנחת תפילין תהיה בצורה אחרת. או ההתעטפות בציצית. האדם אומר, מה הקדוש ברוך הוא? תכלת דומה לים, ים דומה לרקיע. רקיע מזכיר ליראת שמיים וכו'. זה העניין הרי של ציצית. אז לכן, זה העניין הזה של אדם צריך כל פעם לשאול את עצמו, מה השם דורש ממני במעשה שאני עושה? האם המעשה הזה הוא עושה נחת רוח לבורא או חס וחלילה ההפך? כל מעשה שלי, אפילו לא מעשה של מצווה. אדם הולך, אומר, אני, המעשה הזה הוא לטובה או לרעה? כל צעד שהוא עושה, מזיז את הידיים. מה אני הולך לעשות עכשיו? אני הולך עכשיו להוציא דברים מהפה. זה לשון הרע או הפוך? זה תורה. אדם שחי בצורה כזאת, זה חיים מאושרים, זה חיים רוחניים. אומרים בעלי המוסר, לכן התורה הקדושה עושה לנו את העניין הזה של יראת שמיים בלשון שאלה. מה השם אלוקיך שואל מעמך? דהיינו אדם, על כל צעד וצעד שהוא עושה בחיים, יגיד, מה השם דורש מאיתי בצעד הזה? האם הצעד הזה שאני עושה זה לטובה או חלילה לרעה? לכן באה התורה בלשון שאלה ולשון תשובה. אחר כך התורה אומרת גם על הפסוק הזה, ידוע מה השם אלוקיך שואל מעמך, אל תקרי מה הגמרא אומרת אלא מאה. דוד המלך ראה שמתו כל יום מאה מישראל, תיקן כנגד זה מאה ברכות. מאה אנשים מתו, מאה ברכות תיקן. שואל הגאון רבי יהודה צדקה עליו השלום, מה העניין מאה ברכות כנגד מוות של מאה אנשים? הוא הסביר הרב סדקה, על פי המעשה שהיה עם רבי חיים ויטל. היה שם באזור, בדור שלו, איזה שייח ערבי, שהיה יודע נסתרות. היו אנשים באים אליו, יודע את כל העתידות, הוא לא מדבר איתו מילה. האדם לא מדבר איתו. הלקוח לא מדבר. הוא רק רואה את הפרצוף שלו, אומר לו כל מה שעבר עליו וכל מה שיהיה עליו עד יום מיטתו. וזה היה מושך אנשים, כולם היו באים אליו. רבי חיים ויטל שמע שיש כזה דבר, אמר, אני רוצה ללכת אליו, נראה מה מדובר, איזה כוחות זה, טומאה, טהרה, מה הולך פה? רבי חיים ויטל התקרב לבית של השייח, השייח יצא לקראתו, כמה שהשייח הזה היה גאוותן והגיש שהוא מלך, הוא פסע לעבר רבי חיים ויטל, אמר לו, שלום עליך כבוד הרב. אמר לו, טוב, ומה כבודו בא אליי? אמר לו, אני באתי אליך, תגיד לי עתידות. אמר לו, כבוד הרב, מה אתה חושב? לך אני אומר את האמת. אף אחד לא שומע, לך אני אומר את האמת, אני אין לי כוחות ואין לי כלום. יש לי שד שנמצא לידי. והוא אומר לי את הכל. ברגע שהשד ראה אותך, איש אלוקים קדוש, אתה רבי חיים ויטל, איש אלוקים קדוש, השד ראה אותך, ברח. עכשיו השד לא נמצא פה, אני אדם רגיל, לא יכול להגיד לך כלום. מצטער מאוד. השד ראה אותך, ברח. רואים הרב צדקה, רואים מפה, שקדושה ותומה לא יכולים ללכת ביחד. אז הוא אומר, מה העניין שמאה מתו מעם ישראל? זה כוחות התומה התגברו. הסתרה אחרי התגברה, ולכן היו מתים מאה מבני ישראל כל יום. בא דוד המלך, אומר, אני הרבה קדושה בעם ישראל. כל אחד יברך מאה ברכות בעם ישראל, ואז יהיה תוספת של קדושה בעם ישראל, מאה ברכות, ובכוח מאה ברכות שזה קדושה, זה כוח להכניע את הסתרה האחרה. אז יהיה רצון שבאמת נתחזק בעניין הזה של הברכות,
נזכה לברך את כל ברכה כתקנה, נזכה לביאת משיח צדקנו, במהרה בימינו, אמן ואמן. נזכו וימצו. רבי חנניה בן עקשיא, אומר יצא הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפי כך יברא אליהם תורה ומצוות שנאמר. אז אומר חפץ שנאמר צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. אמן.